אם זוגות או יחידים בצורה כזו או אחרת יכולים להביא ילד בתהליך של פונדקאות, איך זה שאת ההומואים אנחנו משאירים בחוץ? מה זה אומר עלינו בתור קהילה? מה זה אומר עלינו בתור חברה? מה זה אומר על הממשלה הזאת? אני מכיר הרבה מאוד זוגות חד מיניים שיש להם ילדים בפונדקאות. זה לא קרה בארץ, זה קרה בעולם, זה עולה הרבה כסף, זה כרוך בקשיים גדולים, זה אחר כך כרוך בקשיים חוקיים. אבל מה שאנחנו משאירים איתם היום זה לא הקושי הזה או האחר, וחזרתי ואמרתי, אם יש פונדקאות בישראל, גם לקהילה הגאה זה מגיע. מה שאנחנו משאירים להם זה את האלבון, זה את ההצהרה הזאת, אתם שווים פחות מאחרים. האלבון הזה, האמירה הזאת, זה חרפה לכנסת ישראל. זה חרפה למקום הזה שאנחנו יושבים בו. יום אחד אנחנו נסתכל על הרבה דברים שעולים להצבעה ב-24-36 השעות הקרובות, ונשאל את עצמנו איפה היינו, ומה עשינו, ואיך היינו שותפים לדבר הזה.